בוקר טוב. מה שאני יכול להגיד לכם, זה שאני בקושי דקה על הכיסא, אבל א' צריך כושר בשביל העניין הזה. זו תחושה שונה לחלוטין. ראשית, אתה לא בגובה הרגיל שאתה רגיל לעמוד בו וללכת. אתה כבר מרגיש נמוך, אתה כבר מרגיש שונה. אז עכשיו ניכנס למעלית. וואה, היא צרה. אתם יודעים שאנחנו בשבוע של אחריות חברתית, ואני בעצם נוטל על עצמי להבין מה זה להיות בעל מוגבלות. אני יכול לומר לכם שזה מאוד שונה וחריג, ואפילו מבטים שלכם שאתם יודעים מי אני. נכון, קשים. כן, מדגישים את זה. פעם ראשונה שאני רואה איך המתקן הזה נראה מלמטה. בואי ניכנס, אמרו לי להיכנס. בואי נראה איך החדר שלך נראה ממבט הכיסא. אנחנו בשבוע האחריות החברתית של מעלה, אבל האמת היא שהעובדים פה רגילים לראות אנשים כאלה, כי יש פה בערך 300 עובדים מוגבלות, נכון, בחברת חשמל, אז פה הרבה שמסתובבים שהם עיוורים, על כיסאות גלגלים, שהתקשרו אליי ההורים שמשהו מלא. זה מוזר, כי זאת סיטואציה באמת לא מוכרת, ואני פה מדמה את עצמי לבעל מוגבלות. יחד עם זאת זה מחזק, מכיוון שאני מבין שהיכולת שלהם להשתלב היא יכולת קיימת. נו, איך אני בכושר, ולדי? יש לי עמדה נוחה, יש לי מנהל שמבין את הצרכים שלי. אין שום בעיה, כאילו. ברגע שאתה חלק מהנוף הזה, הבעיות מתגמדות. זה בהחלט שונה. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. מה העניינים? בסדר, מה קרה? מה אתה עושה על הכיסא? היום גם עמית אוברקוביץ' וגם אני החלטנו להזדהות עם העובדים שלנו של כיסא גלגלים. שלום, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. אורן אלמן ואני נתנו על עצמנו להבין איך זה להיות בעל מוגבלות שמשתלב בעבודה בחברת חשמל בבניין המשרדים. אנחנו מהבוקר על כיסא גלגלים. חברת החשמל משלבת עובדים עם מוגבלות מיום היווסדה על מנת לאפשר לעובדים עם מוגבלות פיזית לעבוד בבניין המשרדים. יש להתאים תנאי העבודה, להנגיש את סביבת העבודה, וכך עשינו.